היא לובשת רק ורוד, יש לה יותר מ-150 זוגות נעליים, עמוד לריקודים באמצע הסלון וקסדה ורודה עם צמא. את כל זה הביאה לכאן, לא באמת, רק את הקסדה. קבלו את נטלי סלדין! שלום לך. תראי אותך. ככה, יומיומי מה שנקרא. כן. אגבי. כן. מה שלומך? בסדר גמור, את מתרגשת? כן? מאוד. מאוד? כן. לא. אז בסדר, את יודעת מה, תתרגשי מאוד. אני פה, אני ארגיע אותך, אני אעזור לך, אני אתן לך את כל התשובות, אני אתן לך איזה 200,000 שקל ותלכי הביתה. מצוין, לא, מתאים סתם. לי. זה לא באמת יקרה. בואי נסתכל רגע על הדבר הזה, על הקסדה. זה הקסדה שלך? זה הקסדה שלי. ככה את נוסעת? ככה אני רוכבת. לא, זה רעיון שלך? ראיתי את זה אצל מישהי בחול, כן. וניסיתי להביא את זה לארץ, אבל זה עלה מלא כסף המשלוח, והחלטתי לעשות לבד. וואו, זה כל כך מקורי ויפה. תודה, תודה. אוקיי. קסדה עם קוקו הבנו, אוקיי. בגדים ורוד, אני מבין מה, זה רק ורוד את לובשת? אני לובשת בעיקר ורוד, קצת סגול, מגוונת. איזה גיוון? נכון, גיוון גדול. מאיפה זה בא, הרעיון הזה? אמא שלי תמיד הייתה מלבישה אותי כמו ברבי, כמו בובה. אוי לא. וזה הגיע משם, וכן. אוקיי. ומי משקה את הנעליים? משקה את הנעליים, הן לא צריכות השקיה, זה... זה לא אמיתי? הן מיוחדות. זה ממש נראה אמיתי. כן. יש גם דבורה. וואו, תסתכל, לא נעים לי זה, אבל תראו איזה יופי זה. חייב לראות מה זה. פה הדבורה. פה הדבורה, כן, אני רואה הדבורה על הפרח, אבל יש גם לבבות בצד. יש גם לבבות בצד, כן. כמה זוגות נעליים יש לך? אחרי 150 הפסקתי לספור. 150 זוגות? לפחות, כן. טוב, מה נעשה עם הקסדה? תביא לי את הקסדה רגע. בעדינות. עוד מעט נוציא אותה מהאולפן. בסדר. טוב, אפשר להתחיל? כן. יופי, אז בואי נעוף על המיליון! כל כך נחמד ככה שאת לבושה, זה כל כך זורח. ורוד. כן, נראית כמו מרקר. ברבי, אבל בסדר. לא, אבל זה מאוד יפה, באמת יפה. טוב, שיהיה לך בהצלחה, את נראית רגועה. מי הראשון, הראשונה, שמולו או מולה, תרצי לשחק ראש בראש. אני אתחיל עם מספר 1. מספר 1, ערב טוב. איך קוראים לך? גלית סמל. גלית זמר. סמל. סמל, גלית סמל. כמו המטבחים, אבל לא. אבל לא המטבחים. לא קשור. לא מתבחין. אוקיי, מה את עושה בחיים, גלית? עוצרת אומנות. ואיפה את בארץ? בדגן. אוקיי. גלית, מוכנה? נטלי, ראש בראש בראשון, מוכנה? כן. אז יאללה ביאללה, בואו נשחק, לעוף על המיליון! גלית, סמל, כמו המטבחים, אבל לא. שאלה ראשונה שלך. צבע דגל המסמל קנייה. לבן. לבן, זה טוב. כן, בבקשה, נטלי, בהצלחה, שאלה ראשונה שלך הערב. אות המציינת שברכב זה נוהג תלמיד נהיגה. למד. למד זה נכון. גלית, בבקשה. פירוש האות למד בראשי התיבות להט"ב. להט"ב, האות למד. גלית, יש לך 10 שניות, תתחיל לזרוק דברים אם את לא יודעת. מוקדם מהצפוי. זה בלקאוט. בלקאוט. כן. תראי את המילה. את יודעת את התשובה? כן. כן. לסביות. לסביות, זה נכון. באסה. רק תדעי שלמטה אנחנו עצרנו מלא חפצי אומנות. תודי לנו איך נראים, את אוהבת האומנות שלמטה. הלך די פשוט יחסית. כן. אוקיי, היה לה בלקאוט, את יודעת, זה הלך... שיהיה לכולם בלקאוט. סליחה. זה מה שאת מאחלת. כן. אמן, ולכל 10 מסביבי יהיה בלקאוט ואני אקח 1,000,000 שקל. 9 טוב. כבר. 9 נשארו, נכון. במטבע מספר 1. יש לך, נטלי סלדון. סלדין. סלדין. במטבע מספר 1 יש 5,000 שקל. והתחלה יפה. אוקיי. את רגועה יותר, הרבה יותר כבר, נכון? כן. כבר את יודעת שתוכל לעשות את זה. כן. בואי נמשיך לשחק. עוד 9 למיליון! כן, אם תעיף לי עוד 4 מתמודדים, תגיעי לנקודת פרישה ראשונה, אבל הדרך עוד ארוכה. נטלי סלדין. מי הבא בתור שמולו תשחקי ראש בראש? מי הבא בתור? כן. מספר 3. מאחוריי, מספר 3, שלום לך. אהלן, מה שמך? בנימין, כולם קוראים לי ביני. כולם זה גם אני, מותר לקרוא לך ביני? איך שאתה רוצה? אוקיי. אתה נולדת? נימול, נימול? כמו זגורי. נכון, כמו זגורי.
אומרים שמי שנולד נימול הוא סוג של... משיח וכאלה. כן? האם אתה משיח, ביני? לא נראה לי. למה לא? חזרתי מהודו עכשיו אצל החבדניקים, נראה לי שהם חשבו שזה מישהו אחר. טוב, ביני, שיהיה לך בהצלחה. אחלה. נטלי, שיהיה לך בהצלחה. תודה. בואו נשחק בהצלחה על מטבע מספר 3. ביני, שאלה ראשונה אליך, הנה השאלה. לחם של שבת. חלה. נכון. נטלי, שאלה שלך. תחליף ללחם בפסח. מצה. נכון. ביני, בהצלחוש, הנה השאלה שלך. העיר הישראלית הגדולה ביותר. ירושלים? כן. בבקשה, נטלי. העיר הישראלית הצפופה ביותר. בני ברק. זה נכון. שאלה שלך, ביני. גבינה איטלקית שמגרדים על פסטה. מוצרלה? תמשיך לזרוק. גבינות. גבינה איטלקית שעולים פסטה? כן. וואי, מוצרלה. מם באמצע. 10 שניות. ביני, גבינה איטלקית שמגרדים על פסטה. 5. מוצרלה, כבר הורידו משקפיים. כן. פרמזן, חבר, פרמזן. ביני, אל תפחד, זה כיף. בטח. יאללה, ביי, יש לנו חבר, קוראים לו בנימין, אנחנו קוראים לו ביני. תפיל אותו כבר, לא מפחד! הבן אדם חושש. ביני, היה כיף? סבבה. אוקיי. ניצחת את ביני. במטבע מספר 3 יש... 1,000 שקלים, מטבע הג'וקר שלנו! רגע, אני שלי או לכולם? לא יגיד לך. כולם מקבלים 1,000 שקל, גם את, גם את, גם את. היו לך 5,000 שקלים, יש לך 6,000 שקלים, וגם לכל אחד מכם, ביני לך לא, יש 1,000 שקלים בכל מקרה. אוקיי, אז היה שווה לבוא, לא באתם סתם. אפשר להמשיך? כן. עוד 8 למיליון! אוקיי, נטלי, מול מי תשחקי עכשיו? מספר 6. מספר 6, שלום, מספר 6. מה נשמע? מה נשמע? אנחנו מאוד שמחים שבאת. גם אני, איך קוראים לך? שיראל כהן. מה את עושה בחיים? אני סיימתי עכשיו סטאז' לקידום נוער והוראת ספרות. אוקיי. ואיפה, את מלמדת גם, נכון? כן. איפה? בבית ספר ברעננה, בתיכון. שמה הקשר שלך אליו בעצם? האמת שלפני כמה שנים גם למדתי שם. את חזרת ללמד בבית ספר שבו... כן, חזרתי בתור מורה. לנקום במורים. כן. עושים להם... לא לגלות. איזה מלח. נחמד. אוקיי, שיראל, כן. שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. נטלי, תמשיכי כך בהצלחה. תודה. בואו, נעוף על המיליון! שיראל המורה, בבקשה, שאלה ראשונה אלייך. המדינה ששוכנת מצפון לארצות הברית. קנדה? כן? קנדה זו תשובה נכונה. נטלי, בבקשה, הנה השאלה. מדינה ששוכנת מדרום לארצות הברית. מקסיקו. זה נכון. שיראל, המדבר שבו מתרחשת עלילת ספר שמות. סיני. סיני זה נכון. הנה השאלה שלך, נטלי. המדבר הגדול בעולם. סהרה. כן. חוזרים אלייך, שיראל. מורה לספרות. השם הפרטי של ראשי הממשלה, רבין ושמיר. בנימין. מה? רבין? בנימין. שם הפרטי... יצחק. יצחק. התבלבל לך קצת. לגמרי. אוקיי, קורה. ראינו, זה בסדר. אנחנו תיארנו לעצמנו שאת לא חושבת שזה בנימין רבין ובנימין שמיר, כי זה היה מאוד מוזר אם היית כך חושבת. את אמורה לחנך דור. טוב, יאללה. נטלי, שאלה שלך, בהצלחה. השם הפרטי של נשות ראשי הממשלה, בגין ואולמרט. עליזה. נכון. שיראל, חוזרים אלייך. שמו הפרטי המקורי של הזמר מוקי. מקי, יקי, רקי, מקי, לקי, שנקי. תמשיך לזרוק 12 מוקי, שניות. יוקי, יולי, מוקי, יקי, וקי, מקי, לקי, לני. 5. רני, מני, שני, לני, בני, רני, דני. דני, זה נכון! וואו, דני ניב זה השם שלו. דניאל. וואו, זה דניאל אפילו, נכון. וואו, מקי, לקי, טקי, סקי, יקי, רקי. אוקיי, דני, את צודקת, 2 שניות, כמעט נפלת, שיראל. נטלי, שאלה עלייך, איך קיווית ששיראל תיפול? הנה השאלה. שמו הפרטי המקורי של הזמר, אמינם. מרשל. וואו, יפה, את רואה? לא רקי ולא שקי, ולא לקי ולא נקי. מהיר מדי. יפה מאוד, נטלי. שיראל. מרשל מת'יו מת'רס the third. מה את אומרת? אוקיי. שיראל,
הטובה, שיראל. הכל בסדר. הנה השאלה. צמד הטייסים הראשון שביצע טיסה ממונעת. משהו רייט. הולרם רייט. הרלם רייט. צמד הטייסים הראשון שביצע טיסה ממונעת. וואי. הולט רייט. 4 שניות. הול... אוי, את הולכת להתבייש שתראי את זה. לא. הם צמד, ומאותה אימא. נו, אבל... אוי, לא. זה הסיפור שלהם. איזה פדיחה. כן, לא, הולרם. מה פדיחה? איזה פדיחה? א', זה הכי בסיסי. זה הכי בסיסי, את צודקת. אבל זה לא פדיחה, אני אגיד לך למה. כי א', ידעת את השם משפחה שלהם, ב', היית מצוינת, ג', כל הכבוד שחזרת ללמד בתיכון, ואת מורה, וזה מקצוע מאוד חשוב. ויש לי 1,000 שקלים גם. וטוב שאת עושה את זה. ד', יש לך 1,000 שקלים. ה', את הולכת ליפול, זה כיף. וו', נפטרנו ממך, שנוכל להמשיך לשחק עם נטלי. אוקיי. תודה רבה לשיראל המצוינת. נטלי, במטבע מספר 6 יש. מטבע מספר 6 יש. 50. אמן, אמן. כמה כסף יש שם? 20,000 שקלים! לא טוב לך? סגור את המטבע וזה. לא, להחליף ל-50. בואי סתובבי רגע. נטלי, היו לך 6,000 שקלים, ועכשיו יש לך 26,000 שקלים, שזה הרבה כסף. תקשיבי רגע, כשאני הצגתי אותך, אמרתי שיש לך עמוד לריקודים בסלון. כן. עכשיו, לכולנו יש עמוד לריקודים בסלון, אבל... ברור. לא, באמת, רק בדרך כלל יש כמה. יש כמה, כן. ויש לך אחד. יש לי אחד. נטלי, למה יש לך עמוד לריקודים בסלון? זה משהו שהוא נורא אין ונורא באופנה, ואפילו רוצים להכניס את זה כספורט באולימפיאדה. ריקוד על עמוד. זה אני כאילו הקשיש שלא מבין את זה. כן, יש מצב, כן. וזה כושר מעולה, וזה נורא כיף. כן, לקחתי כמה שיעורים, ובאמת הבנתי שאין לי איפה להתאמן, רק בסטודיו. הזמנתי עמוד הביתה. וזה מחובר לתקרה, לרצפה, לשניהם? והוא באמצע הסלון או בצד? טיפה בצד של להסתיר את הטלוויזיה, אבל... כי לפעמים את רוקדת כשאת רואה טלוויזיה, את לא רוצה להסתיר לעצמך. נכון. הגיוני. טוב, בסדר, את בחורה מיוחדת. את גם חכמה, את גם משחקת יפה, וגם יש לך כבר 26,000 שקלים, ועברת כבר 3, ולכן נשארו כאן עוד 7 מיליון. אוקיי, נטלי, מול מי תשחקי עכשיו? מול מספר 7. מספר 7, שלום לך, חבר. שלום, שלום. איך קוראים לך? דניאל, מה אתה עושה בחיים? אני עובד בהייטק. ומאיזה מוצא אתה? אני חצי אירי, מפה הג'ינג'י, רגע נוציא קצת למזל, זה מה שיהיה, סבבה? אתה ממש חצי אירי, באמת? אני ממש חצי אירי. אמא, אבא, איך אתה? אמא, יש לך דרכון אירי? יש דרכון אירי. וואו, איזה כיף לך, כן. כאילו, כי זה מעניין, לא כי... לא, זה מגניב. חס ושלום, אני רוצה רק דרכון ישראלי ולחיות כל החיים בארץ, ומה פתאום, ואין מה לעשות בחו"ל, ובחו"ל מגעיל ופה כיף. אבל זה נחמד שיש דרכון אירי, כי זה מיוחד. נכון, זה מאוד מיוחד. גם עבדתי בפאב אירי 3 שנים, הייתי באירלנד, ואני בשורשים. טוב, דניאל, תמשיך לחייך את דרכך למטה אולי. כן, אני רואה את זה בעזרת השם. כן, כי נטלי פה עם 2 עזרות, והיא מצוינת, והיא מפילה אותם אחד-אחד. נטלי ודניאל, בואו נשחק לאלף על המיליון. אוקיי, קבל דניאל, שאלה ראשונה שלך, בהצלחה. 4 אמהות בתנ"ך הן שרה, רחל, לאה רבקה. נכון. שאלה שלך, נטלי. 3 האבות הם יעקב, אברהם יצחק. נכון. דניאל, בבקשה, הנה השאלה שלך. סרט על חיים בכלא עם מורגן פרימן. חומות של תקווה. זה נכון. נטלי, חוזרים אלייך. סרט על חיים בכלא עם מוחמד בכרי. וואו. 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 המייל יש לך השמיני. 12 שניות ו2 עזרות. אין לי שמץ ומושג. אם אין לך שמץ של מושג, אז... אני חושבת שאני אעביר שאלה. מעבירה שאלה אליך, דניאל, אתה יודע את התשובה? סרט על חיים בכלא עם מוחמד בכרי? אני לא סגור. אתה לא סגור? אתה פתוח? מאחורי הסורגים? אתה סגור מאוד, חבר, כי זאת התשובה. וואו, וואו, וואו. איזה חוסר ביטחון אמרת את זה, זה בול זה. היה קצת. הוא לקח לך עזרה. כן. מצטער. אבל אל תדאגי, כי יש לך עוד אחת. אוקיי. בסדר? בסדר. שזה לא יפיל את רוחך. אוקיי. נטלי, שאלה הבאה הולכת אלייך. עם עזרה אחת. הנה השאלה. קיבוץ כפר הנשיא קראו על שמו. חיים ויצמן. כן, זה נכון. דניאל, חוזרים אליך. ראש בראש ארוך נהיה פה. בהצלחה, ספרה של עירית לינור על ימי מלחמת המפרץ. אני לא קורא כל כך.
חבל. אבל אני רואה סרטים. זה טוב. שירת הסירנה? כן, אתה כל הזמן כאילו לא יודע, כאילו. ובסוף אתה יודע. נטלי אלייך, הנה השאלה. זה ארוך. כן, זה ארוך. קשה. פוליטיקאי ששיחק בסרט שירת הסירנה. יניר... פוליטיקאי ששיחק פוליטיקאי. בסרט שירת הסירנה. יקיר... 8 שניות. יש לך עוד העבר שאלה, אם לא תהיה לך ברירה. אני אעביר לך. מעבירה אליך, דניאל, אם אתה יודע מי אמר שהוא הפוליטיקאי ראה את הסרט. ששיחק בסרט שירת הסירנה? יאיר לפיד. יאיר לפיד שיחק שם, זה נכון. שכחתי שהוא פוליטיקאי. שכחת שהוא הוא פוליטיקאי? לעד יישאר מנחה של תוכניות טלוויזיה. וגם שחקן. וגם כותב טורים בעיתון. כן. וגם 7 רבי מכר נראה לי. כן. כן, הרבה דברים הוא יישאר. כן. וגם פוליטיקאי. וגם יום אחד אולי יהיה ראש ראש ממשלה. אולי. ואז חכי. הוא יראה את התוכנית ויגיד, מי לא ידע ששיחקתי בסרט שירת הסירנה? וואו, תקשיבי, זה ראש בראש לא קשה. פשוט. אני מצטער. את איבדת 2 עזרות לאיש כן. הזה שקוראים לו דניאל, והוא חצי אירי בכלל. אז זה כן. דניו. זה דניאל. דניו. כן. שאלה הבאה הולכת אלייך, לא תדעי, אנחנו נפרדים. ממך, מהסמלה הוורודה, מהנעליים הפרחים, מהקעקוע. אבל לפני זה אנחנו נצא לפרסומות. אחרי הפרסומות נראה איך נטלי מסתדר כאן בלי עזרות בכלל. פרסומות וחוזרים לעוף על המיליון. לעוף על המיליון חזרנו, יש הרבה מתח באולפן, אפשר לחתוך את האוויר במזלג. לפני הפרסומות, היינו כאן בראש בין נטלי לדניאל, 2 עזרות היא איבדה בראש אחד, ויכול להיות שהיא תאבד את כל המשחק בראש אחד, כי השאלה הבאה הולכת אלייך, ואם לא תדעי את התשובה, סיימנו את הסיפור הזה. אל תלכי. סוף מערכת היחסים. אבל זה היה הדדי. טוב. מוכנה? כן. הנה השאלה שלך, בלי עזרות בכלל, בבקשה. איבר שבו נמצאת עצם הפטיש. אוזן. זה נכון? דניאל האירי. כן. והשובב, הנה השאלה שלך. איבר שבו נמצאות עצמות המסרק. איבר שבו יד, הברך, יד, תסתכל על האותיות קצת. שן החלב. 5 שניות. עצמות המסרק. ידעתי שהייתי צריך לבוא עם סמלה ורודה. כן, נכון. רק מי שבא עם סמלה ורודה לוקח כאן כסף. את יודעת את זה? כף הרגל. כף הרגל. כמה איברים ככה בנויים ככה עם האות הזאת יפה. תגיד, אנחנו רואים נפילה במבטא עירי, אבל תגיד את זה. ביי. תודה רבה לדניאל האירי. הוא היה מצוין. כן. הוא היה מפחיד. 2 עזרות לקח לך? כן. בואי נראה כמה כסף זה היה שווה, כל הכאב ראש הזה. זה לא היה ראש בראש, זה היה כאב ראש. במטבע מספר 7 יש! במטבע מספר 7 יש! 50,000 שקל! היה שווה את המאמץ. וואו, היו לך 26,000 שקלים, ויש לך 76,000 שקלים. זה סכום נאה פלוס. וואו. כן. אבל... אבל... את צריכה לנצח עוד ראש בראש אחד, כדי להגיע לנקודת פרישה, נכון? כי הפלת רק 4. כן. ואין לך עזרות. נכון. ומי יודע? אולי 1, לא, בינתיים לא. אחרי זה אולי נוסיף לך. טוב, עוד 6 מיליון! טוב, זאת בחירה קצת קריטית, זה די ניחוש, את יודעת, מי ייפול על איזה שאלה וזה. את צריכה לבחור עכשיו מישהו שצחקים מולו ראש בראש ולקוות שהוא ייפול. שהוא לא ידע ראשון משהו. כן. אז מול מי תשחקי עכשיו, נטלי? מספר 2. אוקיי, מספר 2. שלום לך. שלום, זו נטלי, אני ירון, ואת? אלירז, מסינגר, אלירז, מאיפה את? פתח תקווה. וכמה בנות יש לך? מה שמותיהן? שמותיהן רננה, רעות, רביד ורותם. מה יש לך עם האות רש? האמת שכלום, זה פשוט קרה. התחלנו עם רננה, שזה שם שמאוד מאוד אהבנו, ואז רעות הגיעה, ואז פשוט כשהייתה לי בבטן את השלישית, אמרו לי, אוקיי, מה הרייש הבא? אני חשבתי שרק אחרי כל הילדות שמתם לב שלכולם יש שם שמתחיל ברייש. לא, אבל מה ששמנו לב אחרי, שגם הסבתות שלהם מתחילות ברייש. כן? אז יש סיבה. יש פה איזה קטע. טוב, האם את רוצה לשחק מול נטלי? סבבה. אוקיי, אלירז ונטלי, בואו נשחק בלי עזרות על מטבע מספר 2. אלירז, שאלה ראשונה אלייך, בבקשה.
המדינה שבה נמצאת החומה הגדולה בעולם. אני כבר, סין, אוקיי? זה מתחיל בסמך. נטלי, בבקשה. העיר בגרמניה שחצתה אותה חומת הפרדה. זה בבית, אבל זה לא בסמך. נכון. ברלין. ברלין, נכון. מתחכמת בלי עזרות עכשיו, כאילו רגועה, עוד רגע תעופי מפה אולי. יאללה, אלירז, הנה השאלה שלך. זמר שניצח באח הגדול VIP. מושי קפיה. זה נכון. עכשיו את. נטלי בלי עזרות, ראש בראש חמישי. דוגמנית ממוצא אתיופי שניצחה באח הגדול. טרוניה. זה טוב. אלירז, חוזרים אלייך. דוגמנית ממוצא אתיופי שניצחה בתחרות מלכת היופי. טיטו? טיטי? כן, טיטי, נכון. אוקיי. הנה השאלה שלך. נטלי, בלי עזרות. הדג שבתמונה נקרא? פיראנה. קיבלנו את זה, זה נכון, זה פירניה, נכון, פירניה. יש לזה פירניה, פירניה, כן, כי זה עם H. יאללה, אלירז, הנה השאלה שלך. בעל החיים שבתמונה נקרא? מה זה? כן, זה בעל חיים. חמוד מאוד. לא גר, לא אגור, לא... חמוד כזה. מתוק. אגיר, אריר, אריב, 5 שניות. אריף. יאללה. איזה תראי בושה. אותה, תראי אותה. יש לו שם מאוד חמוד. הוא עצלן. וואלה. וואלה. הוא עצלן, הוא כזה עצלן, הוא לא עושה כלום, אפילו לא נופל בשעשועונים. זהו, ככה נופלים, זה כל כך קל ליפול. פשוט עומדים, ואז זהו. אוקיי, נטלי, ניצלת, בלי עזרות. כן. במטבע מספר 2 יש. בבקשה. הנה זה קורה, במטבע מספר 2 יש. מה את רוצה בבקשה? 50? אז בואי נראה. 50,000 שקל! וואו! תשמעי, עד הראש בראש השלישי היו לך 26,000 שקלים, עכשיו היו לך 76,000 שקלים, ועכשיו ממש יש לך 126,000 שקלים! זה מלא כסף! זה באמת המון כסף, כן. לנעליים. טוב, תקשיבי. כן. היה לך לא קל. לא. הגעת לנקודת פרישה. את יכולה ללכת עכשיו הביתה עם חצי מהסכום, 63,000 שקלים. שזה גם הרבה כסף. כן. אבל גם יכולה לנסות להמשיך לשחק, תקבלי עוד עזרה. אם וכשתנצחי עוד 2 אנשים, תוכלי לפרוש עם כל הכסף שיהיה לך, שזה 126,000 שקלים, פלוס. המטבעות שעדיין לא נפתחו הם שקל, 1,000, 5,000 ו20,000. אלה כל העובדות. עכשיו לא שיקולים שלי. עכשיו זה עובר אלייך. מה את אומרת? אני אומרת, יכולה... עשיתי כסף יפה. כן. האמת שככה הסתכלתי על אנשים שנותרו כאן והם נראים לי פיקחים וחכמים. וואו. את רומזת לי שאת עוזבת אותי? כן, ככה? כן. עכשיו זה חד צדדי. זה חד צדדי? עכשיו זה חד צדדי. ככה פתאום את גומרת איתי? יום אחד מה לעשות? לא מתאים לי יותר. ככה זה. בלונדיניות קמות הולכות מתי שבא להן. אי אפשר לסמוך על נשים, אני אומר לך. טוב, נטלי, היה לי מאוד כיף איתך. גם את לי. יוצאת מכאן עם 63,000 שקלים. היית מצוינת. תודה רבה לנטלי, להתראות. זהו, אנחנו סיימנו את התוכנית. אני נהניתי, אני מקווה שגם אתם נהניתם. תודה לכל מי ששיחק כאן, תודה למי שהעיף, למי שעף, למי שפתח את הבורות. תודה למי שסגר את הבורות אחר כך. תודה למי שפתח את הבורות שוב אחרי שהוא סגר אותם. תודה רבה לכם בבית. תודה גם לקהל באולפן, לסימפונט שלנו של לעוף על המיליון, מרגו, אלונה, סווטה, אליסה. אנחנו נעוף על המיליון גם בתוכנית הבאה. להתראות.